חופשי זה לגמרי לבד, אז אני לא יכולה להחליט להיות לבד. אני לא חופשייה, אני אגונה. אגונה. זה אומר שמוצמד לי לרגל עוגן. שמושך אותי למטה, גם כשאני מנסה להתרומם. פשוט לא נותן לי לצמוח. להיות אגונה זה להיות חסרת זהות. בתעודת הזהות שלי לא כתוב אגונה. כתוב נשואה. וזה ימשיך להיות כך, עד שמישהו אחר יחליט לשחרר אותי. מילא זה שאני נאלצת להיות הורי יחידי ולא מבחירה? אבל למה אני צריכה להסביר את עצמי כל פעם מחדש שכתוב לי בתעודה נשואה? והילדים האלה, שאני מגדלת לבד, הם רואים יום-יום את אבא שלהם, מתעלל באמא שלהם, ומונע ממנה את היקר מכל, את החופש. זה אומר שאני תקועה. לא נשואה ולא גרושה, בלי בן זוג שיואב אותי. למה? כי מישהו החליט. אם אני לא שלו, אני של אף אחת. זה שאני אגונה, זה לא בגלל שאני רעה. זה אומר שמישהו עושה לי משהו רע. ולא, זה לא מדבק. אז אל תעברו לצד השני של הרחוב כשאני באה מולכם.